שלום לכולם, פרק ספיישל של מלחמה של מחוברים יוצא שבוע הבא, ובאנו לדבר עם המשתתפים כדי לשמוע ממקרוב מה עבר עליהם. הצטרפו אלינו. תנו לי לשיר את השיר החולם הקודע. אנחנו באמת ביום כזה שחושף את הפרק הראשון, פרק המלחמה של מחוברים, שעבורנו היה מלחמה אמיתית, מלחמה מבית, עם רגעים מאוד טעונים של משפחה שחווה פעם ראשונה שכול בכזה עוצמה, בכזו דרמה. וזהו, והיום אנחנו נצפה ב... למה את בוכה? וואו, ואני אומרת, לא, לא, אני מחזיקה את זה, שלא יהיה הרי סיפור. אתה חושב שהצלחת להנציח את אילאי דרך המצלמה בצורה יוצא דופן, בצורה שאתה רצית להוביל אותה? קודם כל זה עדיין קורה, זה תהליך. אילאי מבחינתי עדיין פה. אני לא חושב שאני כאילו עוד בשלב של להנציח אותו אנחנו, אני כאילו בשלב שבכלל להקל את זה שהוא לא פה. מה שלומכם בימים אלה? משתדלים להרגיש טוב. היום הבוקר מאוד אופטימי. ואני חושב שלראות את מעין מחייכת ככה, תן לי עוד הרבה מאוד אופטימיות קדימה. אני מברך אתכם על ההיריון. היא כבר קצת ככה ראינו באינסטגרם על כך שאתה מכניס אותה להיריון כל הזמן, אז יש לך תגובה על כך? כנראה שאני עושה פרו, אז משהו שם קורה, אני לא יודע, באמת שלא עשיתי הרבה. מפרידים חדרים. אני אחרי הלידה, אנחנו מפרידים חדרים. אני יכול להגיד שכמה שזה תלוי בי, זה הילד השלישי שלי, ילדה השניים שלנו, ועוד היד נטויה. זה מאתגר מאוד. למרות שכל אחד והסיפור שלו כמובן, אני עוד ניצלתי בסיפור הזה ואני חושבת שיש לי את החלק היותר נורמלי ויותר ממוזל בתוך הסיפורים שאנשים חוו פה. אפשר לומר שבאמת הסרט התיעודי שאת מצלמת הוא רגע בשבילך עוצמתי להנציח את מפל אחותך. איך זה היה מנקודת מבט שלך? זה עדיין, זה יום יום, שעה שעה. וזה פשוט דוקו מאוד אישי, אבל מאוד לאומי. תוהה ומנסה מה היא חשבה, מה היא הרגישה, איזה מחשבות עוברות ברגע הזה. כאילו אני מנסה להיות איתה, כי אני בזמן אמת לא הייתי איתה שם. אני יודעת הכל. את כל הפרטים הכי קטנים, חלקם באמת שיתפתי. חלקם הם שלנו וישארו שלנו. אני רוצה לשתף אותך שאנחנו, אני והצלם שלי, הלכנו לצלם לפני כמה ימים שם, במסיבה, וראינו את הילי סולומון, שנרצחה יחד עם מפל באותו מקום, וההורים שלה ראו את הצעיף שלה מוכתם בדם, והם שלפו אותו, משכו את הצעיף משם. לא מאמינה לך. הילי הייתה חברה מאוד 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 טובה של מפל. מפל הזרימה את הילי למסיבה, ממה שאני מבינה. והם היו כל הזמן ביחד בשעות האחרונות, והם מתו ביחד. עברת איתה את התקופה הכי קשה שלה בחיים. מה גילית עליה? שאלה טובה. שאלה מצוינת. אני לא שאלתי את זה. שאלה מצוינת. גיליתי שכל מה שחשבתי זה כענוך אפס. חשבתי שמעיין היא אישה עוצמתית, אישה עוצמתית בצורה בלתי רגילה. חשבתי שהיא אישה ערכית, ואישה ערכית ברמות שאני לא דמיינתי. וידעתי שמצאתי מישהי שגם אני אוכל להישען עליה, כי בחיים פחות נשענתי על אחרים. ומצאתי סלע ענק של טוב לב ונתינה. ואימא שמצליחה בתוך השכול ומתוך הקושי הפנימי לתפקד בצורה מופתית. שער זה כתוב. זה הכל? אני אתמלל. בעצם הדבר היחיד שראיתי זה בטלוויזיה, זה את הטנדר עם המחבלים שנכנס לסדרות, ואני אומר, אני נוסע לסדרות. זאת אומרת, זה האירוע. מבין את הסכנה, מבין את המורכבות, הרבה מאוד גופות, אני כמעט לא רואה אנשים חיים, זאת אומרת, מכוניות, כולם מתים, התחנת הסעה מפורסמת עם הגמלאים, גופות שחובות על הרצפה. חבר ילדות שלי נהרג, קוראים לו עידן רז, והוא היה לוחם בגולני. כשקיבלתי את הפנייה הזאת, אז לא חשבתי שאני אתעד כאילו אובדן ואבל וטראומה, וזה דברים לא פשוטים בכלל.
אבל אני חייבת להגיד שזה הפך את העונה הזאת להיות דבר כל כך עוצמתי ומשמעותי. אפרופו מחוברים, העם באמת מאוחד בימים אלה? אין מדינה בעולם שאנשים, אתה יודע, מתגייסים ככה ונותנים מעצמם, ואין עם כזה. אז התשובה היא ברור שכן. לגבי המנהיגים, ממשלה, זה, כנראה שלא. בואו נראה שעכשיו יהיה לנו בחירות, או מי יודע מה יהיה. בואו, זה הרי יתפוצץ, הרי משהו, זה לא נגמר, אתה מרגיש שיש שם, אנחנו עוד בדרך לאיזה קצה. אבל אני כן, אתה מכיר את אלה, 27? ממש ממש טוב, כאילו, זה כן, זה כן שם. שם, אבל עוד לא שם. עוד לא, אבל... מה עוד צריך לקרות כדי שנהיה שם? שלא נדע.